ארצות הברית ניסתה להפעיל נשק מטורף. אז קרה משהו בלתי צפוי. במהלך מלחמת העולם השנייה, ארצות הברית ניסתה לחשוב על דרך יצירתית להפציץ את יפן שהייתה בת ברית קרובה של הנאצים. המבנים ביפן עשויים בעיקר מעץ ומנייר, מבנים שונים לחלוטין מזה שיש למשל באירופה. בצבא האמריקני ניסו לחשוב על פתרון לפני הטלת פצצות האטום. ואז הגיע האיש הזה, דוקטור ליטל אדמס, רופא שיניים מפנסילבניה. הוא הציע לשלוח אלפי עטלפים מורדמים לאזור יפן ולעורר אותם בסמוך למדינה כשהם עם פצצות מתוזמנות. עטלפים שכידוע אוהבים מאוד להיות על גגות, יגיעו לגגות של היפנים ויציתו אותם. נשיא רוזוולט עף על הרעיון והחליט להשקיע $2 מיליון ששווים היום משהו כמו $35 מיליון. אלא שהניסוי השתבש והעטלפים הציתו בטעות בסיס אמריקני. בנוסף, הנשיא רוזוולט הבין שבשביל לפתח את הפרויקט הזה ייקח עוד שנים ארוכות, ולכן הוא החליט לגנוז אותו ולהמשיך להתקדם עם פצצות האטום שהופלו על יפן והביאו לקנייתה.